הידעתם שהרב שך הוא זה ששינה את השעה של הפצצת הכור בעיראק ב-1981? רוצים לדעת עוד? בואו ניכנס. שלום לכם, אנחנו נמצאים בבני ברק בבית העלמין, במקום קבורתו של מורנו ורבנו הרב שך. הידעתם שבשנת 1981 טייסים שלנו יצאו, מטוסי F-16, עוד שישייה של F-15, להפציץ את הכור האטומי בעיראק. הכל כבר היה מוכן, היו את המטוסים, היו את ההפצצות, היה את התוכנית, היה את הסיים, היה את הכל. ותאמינו, גם כן היה שעה. אבל בגלל המורכבות של המבצע הזה, בגין, ראש הממשלה דאז, שולח את המזכיר האישי שלו, יחיאל קדישאי. ויחיאל קדישאי מגיע ביום פשטות בבני ברק מספר ימים לפני המבצע, הוא נכנס, הוא רואה את הרב הקון על הספרים, ואומר לו, כבוד הרב, יש דבר סתר לי אליך. רמת סיווג מאוד מאוד גבוהה, אבל דעתו של הרב נצרכת. הוא מספר לו את הסיפור, מספר לו את הסיכונים, מספר לו את הלוויתים, מספר לו כל מה שמסביב. הרב שואל תאריך, יום, שעה. אומר לו יוחאל, התאריך זה בב בסיוון. היום זה יום ראשון. השעה היא שעה אחת. הטייסים אמורים לטוס, ובעזרת השם, לאחר 3 שעות לחזור. הרב חושב מספר שניות ואומר, לא, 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 לא. אני רוצה לדחות את המבצע לשעה 4. אומר לו, מה? לדחות ל-4, אבל כבוד הרב, אני בסך הכל המזכיר, אני לא יכול לשאיר דבר כזה. תדע, יש תוכניות, יש מפות, יש סרטוטים, יש לוח זמנים, לוויינים, מקמים, מדע, כל דבר זה מורכב, זה פאזל, זה מבצע מאוד מאוד מורכב, כמו שאמרתי לכבוד הרב, הרבה מאוד סיכונים יש. אמר לו, כן, אתה רוצה הצלחה, תדחה את זה לשעה 4. אבל כבוד הרב, מי אני שיחליט? אני בסך הכל המזכיר, זה החלטה של מטכ"ל, אומר, לך למטכ"ל, קח את הטלפון שלי, ברגע שיש אישור לדחיית המבצע, יש לך ברכה. באמת, הוא חוזר אחורה, ובדרך הוא חושב, מה, איך אני אומר לאנשים עכשיו, למפקד חיל האוויר, לראש אמ"ן, לראש חטיבת המחקר, איך אני אומר להם שאני רוצה לדחות את המבצע לשעה 4, שהסיבה היחידה זה כי הרב שך אמר, הם בכלל מכירים אותו. אבל הוא אמר, שמע, הרב אמר. ואז הוא מגיע למטכ"ל, ישיבת מטכ"ל האחרונה לפני יציאה למבצע, הוא אומר, תקשיבו, חבר'ה, אני אצל הרב שך. הרב שך הבטיח הצלחה, הם דוחים את המבצע לשעה 4. באחד כולם אמרו, הרב שך אמר 4, יצאנו ב-4. הוא מתקשר לרב, אומר לו, שמע, כבוד הרב, קיבלנו אישור מהמטכ"ל, המבצע נדחה לשעה 4. ובאמת בשעה 4, הטייסים שלנו יצאו מארץ ישראל, עברו דרך ירדן, ערב הסעודי, הגיעו לעיראק, וכמו שהרב אמר, הלכו לשלום, וברוך השם, כולנו יודעים שחזרו לשלום. ועד לפה מצדותו של הרב הייתה הפרוסה. ושאלתי את עצמי שאלה, מה היה מיוחד בשעה 4? למה לא בשעה 1? מה זה משנה? בעולם הישיבות יש דבר שנקרא סדר נעשה ונשמע. בשעה 1 הבחורים מתפללים מנחה, הולכים לנוח, אחרי צהריים הם מגיעים, בעצם מתחילים את הסידור, את הסדר לימוד שלהם ללימוד של כל הלילה. הרב שך יודע, אם הטייסים מטסים בשעה 1, עולם התורה ישן. עולם התורה נח, יש עוד לילה למש ללמוד תורה. זאת אומרת, הטייסים שלנו יעזבו את שמי ארץ ישראל, הנמצע אחד המורכבים שהיו אי פעם, שעולם התורה לא מאחוריהם. לכן אומרים, תעצרו. תדחו את זה לשעה 4. בשעה 4 התלמידים שלי קמים. הם נכנסים לבית המדרש, הספרים נפתחים וחוזרים ללמוד תורה. הרב שך יודע, כדי שתהיה הצלחה, 1,000 למטה, 1,000 למטה. כנגד כל אחד שיוצא למלחמה, יש נגדו אברך שיושב ולומד תורה. ולכן ברוך השם התלמידים קמו. הם נכנסו לישיבה, למדו תורה, הרב שך פותח ספר תהילים, השמועה עשתה על הכנפיים, הרב שך קורא תהילים. כל העולם נעצר, בבני ברק אומרים, עצרו את כל העבודות, נשים צדקניות ולא מתכוננות לחג, פותחות ספר תהילים, למה כי הרב שך קורא תהילים? הוא פותח את ההיכל עם דמעות בעיניים, מברך את עם ישראל באוויר, ביה, ביה, בשעה, והוא נותן דגש באוויר, באוויר, ואף אחד לא מבין למה. מה הרב שך עושה? אבל הרב שך, אם הרב שך לא מתווכחים, הרב שך לא פתוח, זה לא פתוח לדיונים, כי הרב שך אומר לקרוא תהילים, אנחנו קוראים תהילים. וברוך השם, באמת הטייסים שלנו יצאו, וכולנו יודעים שברוך השם הלכו לשלום וחזרו לשלום. למה? הסתכלות של גדול הדור. אתה רוצה מבצע צבאי בהצלחה, שעולם התורה יהיה מאחוריך. ואשרינו שזכינו שהרב שך היה בדיוק בנקודת זמן הזאת.